אם אפשר לברך ברכת חתנים שעושים בשבע ברכות, שמחת החתן והכלה בשבעת ימי המשתה, האם אפשר לברך כשלא עושים סעודה? מתכנסים בבית החתן, עושים שירה ורוקדים, ששים ושמחים עם החתן והכלה, אבל לא אוכלים שם, אין שם סעודה. האם אפשר לברך אז ברכת חתנים, לעשות שבע ברכות באותה שעה, או צריך דווקא סעודה? זה דבר שהוא שנוי במחלוקת הפוסקים. הראש מביא בשם רב הייגאון, שהיו נוהגים לעשות שמחת החתן והכלה ביום שישי בלילה כשחוזרים לבית הכנסת, היו מתאספים בבית החתן ושרים ושמחים איתו ועושים שבע ברכות, ואפילו שלא היו אוכלים שם. וככה היו עושים עוד הפעם בשבת בבוקר, כשהיו באים לבית הכנסת, מוציאים את החתן מבית הכנסת, מלווים אותו בביתו, ומוציאים את הכלה מחדרה, מכניסים אותם לבית המיוחד שלהם, שזה נקרא בית החתנים, ושם היו שרים להם ושמחים איתם ועושים שבע ברכות, אחר כך כל אחד היה הולך לביתו, אוכל את הסעודה בעצמו בביתו, לא היו אוכלים שם. זאת אומרת שהיו עושים שבע ברכות בלי סעודה. ככה גם כן כותב הרמב"ן בחידושיו במחות כתובות בדף ח', כותב שככה כתוב במסכת סופרים, במסכת סופרים בפרק י"ט בהלכה י"א, מובא שרבותינו היו נוהגים לברך שבע ברכות בבוקר, כשהיו מתאספים בבית החתן, ובערב, קודם הסעודה. איך כתוב שם? מדייק מזה הרמב"ן, שאין חובה לעשות סעודה בשביל שיהיה שבע ברכות. אפילו בלי סעודה, כל שהתאספו שם כדי לשמוח עם החתן והכלה, יכולים לברך שבע ברכות. רק צריך שיהיה עשרה אנשים, וצריך שיהיו מתוכם בנים חדשות, ואז שניים בנים חדשות, יש לנו בסך הכל כל התנאים שצריך בשביל לברך שבע ברכות. וכך כותב גם כן הרב בכתובות שמה, שהדין הזה של שבע ברכות הוא לא תלוי בברכת המזון, הוא לא תלוי בסעודה, אלא הוא תלוי, בכל פעם שמתכנסים שם כדי לשמח את החתן ואת הכלה. אבל לעומת זאת, הרמב"ן מביא שם סברה חולקת. כותב הרמב"ן להסביר את הסברה ההיא, שכל חיוב תקנת שבע ברכות לא נתקנה אלא בזמן שעושים ברכת המזון. ויש ככה גם כן תוספות בפסחים בדף ק"ב עמוד ב, תוספות מביאים בשם רבנו משולם, שלא נתקנו הברכות האלו אלא אחר ברכת המזון. הלשון שם שברכת המזון גורם לברכת הנישואין. זאת אומרת, אם יש ברכת המזון, אפשר לברך ברכת הנישואין. ואם אין ברכת המזון, אי אפשר לברך ברכת הנישואין. על מה הוא אומר את זה, רבינו משולם? על ההלכה, האם צריך שתי כוסות, כוס אחת לברכת המזון, וכוס אחת לשבע ברכות, או אפשר לברך על כוס אחת? אומר רבינו משולם, אפשר לברך על כוס אחת. וזה לא נקרא שעושים מצוות חבילות חבילות. למה? כי ברכת המזון גורם לברכת הנישואין. זה נקרא עניין אחד לשניהם. כבר שיש להם עניין אחד, מספיק בשבילם כוס אחד. גם הרמב״ם, פרק ב' מערכות ברכות, גם בהלכת ט' וגם בהלכה י', כותב הרמב״ם שמברכים ברכת חתנים, את הברכות האלו, אחר ברכת המזון. משמע, קודם צריך ברכת המזון, אחר כך לברך. מרן בשולחן ערוך מביא לדברי הרמב״ם להלכה. באבן העזר בסימן סמך ב', בארבע מקומות מרן חוזר על זה שהברכות האלו הן אחר ברכת המזון. גם בסעיף ה', גם בסעיף ו' וגם בסעיף ז', כותב מרן את הדברים האלו, שברכת חתנים, ברכת שבע ברכות שמברכים בשבעת ימי המשתה, אחר ברכת המזון. לפי זה יוצא שחייבים שיהיו אוכלים שם לחם, מתחייבים מברכת המזון, ממש סעודה לדוגמה, ואז אפשר אחרי ברכת המזון לברך שבע ברכות. על הברכי אי אפשר לברך שבע ברכות, אף על פי שיש לנו מחלוקת, שסוברים שאפשר לברך, אבל ספק ברכות, להקל. אין לברך ברכת חתנים, אלא כן, יש לנו סעודה שהיא סעודת קבע. לכל הפחות צריך ששבעה מתוך העשרה אכלו לחם. שאז זה נקרא סעודה של עשרה. שהם מצטרפים השלושה האחרים, אפילו הם אכלו מיני מגדים וכיוצא, הם מצטרפים לשבעה כדי לזמן בשם. ולכן, אחרי שיש לי שבעה שאכלו לחם, אף על פי שהשלושה האחרים אכלו תבשילים או מגדים, מיני מזונות, הם מצטרפים אליהם,
אם יש בתוכם גם כן פנים חדשות, יכולים לברך שבע ברכותינו. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. צעקו ברוך.